בשירות. זה נשמע בהתחלה קצת לא קשור, תראו שזה בעצם מאוד קשור. אז כדי להסביר, קצת ככה נעשה עוד פעם איזה זום אאוט, נראה בכלל על מה אנחנו מדברים ובאיזה תחומים התעסקנו עד עכשיו. התחלנו בעצם לדבר על נושא השימושיות, usability, בעצם אפילו התחלנו עוד ממשהו שהוא עוד יותר מרכזי פה, שזה אפשר להגדיר את זה כ-human factors, זאת אומרת דברים שהם יותר בסיסיים מבחינת היכולות הקוגניטיביות שלנו, יכולות עיבוד מידע, אבל מבחינת תחומים, זה בעצם התחום הראשון שעסקנו בו, דיברנו על עקרונות של שימושיות, ואחרי זה משם בעצם התרחבנו, אמרנו אוקיי, usability זה דבר מאוד חשוב, כן, מידת היעילות, קלות הלימוד, מעט טעויות וכולי, ואמרנו כן, וגם שביעות רצון, זה גם כן דבר שהוא חשוב, ובעצם בנקודה הזו, שזה תהליך שבעצם אנחנו מסתכלים קצת מבחינה היסטורית, אם זה מעניין לכם, משהו שהתחיל בערך לפני 10-15 שנה או משהו כזה, שאמרו אוקיי, הדברים האלה חשובים, אבל אפשר להתייחס אליהם כאל משהו שהוא בסיסי, זאת אומרת אנחנו מניחים שמוצר קצת שיהיה קל ללימוד ושיהיה יעיל וכולי, אבל מה עם כל האספקטים הרגשיים? מה עם החוויה שלנו כמשתמשים? כמה נעים לנו להשתמש בזה? כמה מוטיבציה זה גורם לנו לעודד אותנו להשתמש במוצר? וזה הפוקוס העיקרי היום, התחום של user experience, אבל בעצם שוב לפני כמה שנים התחילה התעניינות בעצם במשהו שהוא יותר רחב מזה, שנקרא Service Design, שאפשר להגיד שבמקביל הייתה פה פעילות גם אקדמית ומחקר בנושא של Service Design, וגם דברים יותר פרקטיים, נוסדו כל מיני ארגונים קבוצות וכולי של אנשים שעוסקים בסרוויס דיזיין. ומה זה סרוויס דיזיין? אז על זה בעצם נדבר שיעור, וכמו שאפשר להבין קצת מהציור הזה, אני מקווה, סרוויס דיזיין הוא משהו שכולל בתוכו גם את הנושא של usability, שימושיות, גם חוויית משתמש, user experience, אבל גם עוד הרבה דברים, ולמעשה אפשר להגיד במובן הכי כללי שסרוויס דיזיין מתייחס לתכנון של שירות כללי, שירות שאנחנו מקבלים מי נותן שירות, שזה יכול להיות ארגון, שזה יכול להיות עסק, שזה יכול להיות מדינה, וננסה להבין היום בעצם מה המשמעויות של שירות, במה שירות שונה ממוצר, ובאיזה כלים אנחנו יכולים להשתמש כדי להגדיר את השירות, לאפיין אותו, לנתח שירות קיים וכו'. אז בואו נתחיל מדוגמה שאני מניח מוכרת לכם, רכבת ישראל. הנה קצת כדי להכניס אתכם לאווירה. אז הוא אומר לי, למה אנחנו לא לבלים כמו פעם? אני רוצה פשוט ליהנות מהדרך. ליהנות מהדרך, הוא רוצה ליהנות מהדרך. ליהנות מהדרך. ליהנות מהדרך, ליהנות. אני רוצה ליהנות מהדרך. ליהנות ממה? מהדרך. הוא רוצה ליהנות מהדרך. יש דרך ויש דרך, כן? מהדרך. הוא רוצה ליהנות. את נהנית מהדרך? ליהנות. סליחה, מי נהנה מהדרך? ואנחנו בחוץ לארץ. אתה רוצה ליהנות מהדרך? תעבור לרכבת. רוצים ליהנות מהדרך? עברו לרכבת. זורם יותר, נוח יותר. פשוט. מזעזע, נכון? כן, נסתה לי כאב ראש, זה כמו כאב ראש. כן, ומה בעצם רוצים להגיד? את לא מחליטה עליי. מה הם רוצים להגיד? שהנסיעה ברכבת היא באמת כל כך מזעזעת? כן. ואיפה הקולות השקטים? טוב. מה? היא לא משעממת. היא לא משעממת, אבל מה היא אומרת לך? הם באו יותר מציאות. איך אתה יכול להיות מהדרך לך? לא משנה, בסדר. נעזוב רגע את הרעש ברכבת,
כל שאר הבעיות ברכבת. בואו ננסה רגע לחשוב מה הם בעצם ערוצי השירות של הרכבת, זאת אומרת, איזה שירות הרכבת נותנת? נסיעה. אוקיי, השירות הבסיסי בעצם שהרכבת נותנת לנו, היא לוקחת אותנו מנקודה א', מביאה אותנו לנקודה ב', אבל באמת מה קורה מעבר לזה? אז זאת אומרת, יש לי צפייה בלוחות זמנים, זאת אומרת, יש חלק של תכנון נסיעה בגדול, שאיך הוא יכול לעשות? באינטרנט, בטלפון. אוקיי, משהו מודפס? מה עם האגף הזה? מה? הם לקחו לנו הכל כבר. לא לקחו לכם הכל. אני לא נוסע ברכבת. אוקיי, טוב, אז יש לך פטור. כן. יש סיכוי אתה מנתק את הרמקול? כן, כן. שיגע אותי. תודה. טוב, אז בואו באמת נעבור ככה בקצרה לערוצי השירות של הרכבת ונבין עם מה יש לנו עסק. אז יש לנו אתר אינטרנט, נכון? שבאתר אינטרנט אני יכול לברר זמנים של רכבות, נכון? אני יכול לעשות עוד דברים? מה עוד אני יכול לעשות פה? לתכנן נסיעה, לא? כן, לתכנן נסיעה, מה? מחירים. מה? לראות את המחיר של... אוקיי, בעצם הייתה לכם עבודה לעשות את זה, נכון? אבל מה עוד אפשר בגדול לעשות פה? אני יכול, יש לי שירות לקוחות, נכון? אני יכול לפנות דרך האתר לשירות לקוחות. אני יכול לברר אולי כל מיני דברים, יש לי את מוזיאון הרכבת, זאת אומרת, יש כל מיני דברים שהם ככה לא בפוקוס. אני יכול לראות את מצב הדיוק של הרכבות, אגב, זה גם מעניין. מה מצב הדיוק שלהם? מה? הוא ירוק, נכון? אוקיי. בסדר, אז יש לנו את זה. יש לנו את הפייסבוק של הרכבת, מה אנחנו מצפים שיהיה בפייסבוק של הרכבת? מה? לוח זמנים בפייסבוק? כל מיני שינויים כאילו. עדכונים? עדכונים, רכבות שמאחרות. אוקיי, בסדר. מה, הם יגידו, יעשו להם דברים רעים? מידע רגיש, מה? מה? כאילו צור קשר. מה הצורך? צור קשר. צור קשר. שירות אוקיי. לקוחות. כן, אוקיי, אז הנה, יש לנו באמת שירות לקוחות, וסתם זה יותר בעצם מין, זה לא נותן משהו, לא משהו שנותן עדכונים בריל טיים. אם זה לא נותן עדכונים בריל טיים, מה כן יכול לתת לי עדכונים בריל טיים? כמו המפות שיש באיילון, שמראה אם יש פקק או לא. אוקיי, אולי טוויטר? אוקיי. גינת? זה די מצחיק, נכון? מישהו שיתפעל את האתר שלכם יהיה נחמד? הם פתחו את זה ב-2010 וזהו. אוקיי? שכחו מזה. טוב. שחררו את הסיסמה. יכול להיות. אוקיי. מה עוד יש לנו? יש לנו את האפליקציה. במקרה הזה אפליקציה של iOS. אז מה אני יכול לעשות פה? אני יכול גם כן לברר לוחות זמנים, לראות את לתכנן נסיעה. מה זה פסים אישיים, דרך אגב? זה אם לא יודע מה זה עושה. לא יודע. זה אם רבת עם מישהו. לא, לדעתי זה מראה תמונות שקשורות לרכבת. לא יודע אם יש לכם אפליקציה, אתם יכולים לבדוק. לא זוכר מה זה עושה. זה יכול לקחת אותי לפייסבוק, שגם ככה לא נותן לי כלום. ומה זה תחנה מעוררת? אתם מכירים את השירות הזה? דווקא רעיון נחמד. כן, הוא מעיר אותי לקראת התחנה, הוא יודע באיזו תחנה אני אמור לרדת, והוא יכול להעיר אותי, הנה, תעיר אותי כשנגיע. גם קח אותי הביתה זה מאוד חשוב. מה, קח אותי הביתה? כן. הוא יודע לבד איפה אתה כן, כן. ואז נגיד אני גר בפרדין, אז... אוקיי, שאלה דברים בעצם שהם הרבה יותר רלוונטיים, דברים שהם הרבה יותר רלוונטיים בסמארטפון, נכון? כי סמארטפון יודע איפה אני נמצא, ולכן הוא יכול להעיר אותי, יכול לקחת אותי הביתה,
ובעצם להציע לי את המסלול שיקח אותי הביתה, וכל הדברים שהם במחשב ובפייסבוק הם הרבה פחות רלוונטיים. מה קורה בתחנה עצמה? יש לי מכונה שאני יכול באמצעותה להוציא כרטיסי נסיעה, או אני יכול לטעון רב-קו, נכון? מישהי פה משתמשים ברב-קו ברכבת? באוטובוס. מה? באוטובוס, ברכבת? בחוגר. מה? בחוגר כל יום, פעמיים ביום. אוקיי, טוב, זה אלה שלא צריכים לשלם. מה שעוד לכם? אוקיי, יש לנו גם ערוץ כזה. רוצה להמשיך את זה? לא. יש לנו את הערוץ הזה, זאת אומרת שזה מבחינת שירות, אם כל אלו היו מה? איזה שירות זה? זה מהיר. שירות מהיר, אבל זה סלף סרוויס נקרא. שירות עצמי. שירות עצמי, באופן כללי. זה שירות עצמי, זה כמובן שירות עצמי, כן? דברים שאני מבצע כלקוח באופן עצמאי, הם נקראים שירות עצמי. זה שירות עצמי, זה שירות פנים מול פנים, פייס טו פייס. פרונטלי. כן? וגם כאן אני יכול לקנות כרטיסים, אני יכול לברר כל מיני דברים. גם הכרטיס עצמו, זה גם כן, אוקיי? זה בעצם אובייקט שאנחנו משתמשים בו כחלק מהשירות ברכבת. עכשיו, אם כבר הגענו לפה, אז ככה נקודה מעניינת. אתם יכולים לראות פה התפתחות של הכרטיסי רכבת לאורך כמה שנים. התחיל מפה, עבר לפה, ואם אני לא טועה זו הגרסה הנוכחית. מה אתם יכולים להגיד על העיצוב של זה? איזה מהם נראה לכם עיצוב המוצלח יותר? אני חושב שהמוצלח זה הראשון. הראשון הכי מוצלח. לא, זה שפה. בוא רגע נחשוב שנייה. הכי ברור. ככרטיס, איזה סוגי מידע אני צריך שיהיו לי? כן? אתה הרי דוחף אותו לתוך מכונה הזאת, אז אתה אמור לדעת לאיזה כיוון אתה אמור להכניס. אוקיי, אז כיוון זה דבר מאוד חשוב, למעשה, כנראה שאולי הדבר הכי חשוב. מחיר כקבלה? מחיר, מתי אתה צריך, למה חשוב שזה יופיע שם? כי... מידע עתידי, אוקיי, אם אתה צריך לקבל החזר. שאתה בדיוק כמה סכום שצריך. כסוג של ביקורת בעצם, שאם משתמש נגיד במכונה, אתה רוצה לראות שזה, אוקיי. מוצא ויעד. מה עוד צריך להופיע על כרטיס? מוצא ויעד. מה? מוצא ויעד. מוצא ויעד, אוקיי. כי אתה אמור, יכול להתבלבל אם יש לך כמה כאלה בכיס. בסדר, סוג הכרטיס. תאריך. למה תאריך? כי אם יש לך כמה כאלה בכיס, מכל מיני ימים, אז אתה תתבלבל, אתה תתחיל להכניס עכשיו את כל ה... מה שאתה רוצה לדעת זה לא את היום, מה אתה כן רוצה לדעת? את התאריך עצמו, את השעה. לא. אם השתמשת בזה או לא. כן. זה בעצם מה שאתה רוצה לדעת, כי אתה יכול לקנות כרטיס ולהשתמש בו גם בעוד שנה, נכון? אוקיי, אז עכשיו כשאנחנו מבינים את הדברים האלו, רגע, עוד נקודה אחת. מישהו, אתה אמרת מוצא ויעד? כן. זה באמת חשוב ברכבת? ברור. מבחינת תמחור. למה אם אתה עולה בחיפה ומגיע לבאר שבע ושילמת על תל אביב? אם אני נוסע מפרדס חנה לתל אביב, זה שונה מאשר אם אני נוסע מתל אביב לפרדס חנה? לא, התחנות. לא. אז זה משנה לי בעצם... הכיוון של התחנות, איפה זה כתוב? זה משנה יותר לרכבת. אם משהו לך בפרדס חנה תל אביב, ואתה בתור פקח עולה לרכבת בפרדס חנה תל אביב, ואם זה היה רשום הפוך, אז אתה מבין שהבן אדם כאילו... למה? אין בעיה עם זה. לא, הבעיה היא זה אם אתה עובר את התחנה שאתה צריך לצאת בה. אם יש לך, קנית 10 כרטיסים מפרדס חנה לתל אביב, אתה יכול להשתמש בהם בכיוון ההפוך מתל אביב לפרדס חנה. אוקיי, אז בעצם זה פחות המוצא ביד ויותר... חבר'ה? תוצאה... אוקיי, אז אנחנו רוצים לדעת בעצם שתי תחנות, כלומר מוצא ביד, אבל לא במובן של אני חייב לצאת מאחד ולהגיע לשני, אפשר לעשות את זה גם הפוך. טוב, כשאנחנו מבינים את הדברים האלו, מה מתוך הכרטיסים האלו נראה לכם הכרטיס המוצלח ביותר? הראשון הוא הכי פשוט, הכי מובן. כלומר, סך הכל בעצם כשאנחנו רוצים לבחון עכשיו את העיצובים האלו, ונכון שזה משהו מודפס, אבל זה לא משנה בעצם לצורך העניין, באותה מידה
אפשר להסתכל על זה כעל איזה מין תרגיל קטן בתכנון של מסך קטן, זה לא משנה כל כך. אנחנו רוצים, א', שהמידע שחשוב לנו יופיע, ב', אנחנו רוצים שהמידע יסודר לפי חשיבות. אנחנו רוצים שמידע חשוב יותר יהיה בולט יותר, יקבל יותר נוכחות, מידע פחות חשוב יקבל פחות, ויחד עם זה בעצם אנחנו רוצים גם פחות הסחות דעת, נכון? שהמידע חשוב לא יופרע על ידי כל מיני רעשים נוספים שהם לא חשובים. אוקיי, אז מה אתה רואה? אתה התחלת להגיד משהו? הראשון. אתה אומר שהראשון הכי טוב. הראשון הכי טוב. למה? כל הציורים האלה מאחורה זה סתם, אתה יודע, מפריע לך לעין, לא נראה טוב בעין. הראשון הוא פשוט שתי צבעים והרבה יותר נוח. והדבר הכי חשוב והכי בולט. בלי קשר, החצים עצמם חשובים כדי להכניס את זה לאיזה כיוון הנכונה, בדיוק. כן, נכון, בוודאי. כמו שאמרתי, לדעתי זה כנראה המידע הכי חשוב על הכרטיס. אז בכרטיס הראשון באמת זה עובד מצוין, מה עם זה? באחרון הוא עובד בסדר גם. בשני יש הרבה הסחות... פה יש רעשים. אוקיי, פה זה כמעט לא אנחנו קיים, פה כמעט אי אפשר לראות את זה, שזה באמת רע מאוד. על הפנים. שני אלה בערך דומים, הראשון והשני. אבל פה מה יש לנו? זאת אומרת, פה יש פחות רעשים. זה קצת יותר טוב מזה, כי יש פה פחות רעשים. פחות צבעוני, נכון? למעשה, כל הרקע הזה, יש לו רק תרומה אסתטית, אין לו, לא תורם שום דבר מבחינת ידע, ובאמת העודף צבעוניות פה מסתיר את החיצים, כאן החיצים קצת יותר בולטים, אבל לא בולטים מספיק, אוקיי? זאת אומרת, לפחות מהבחינה הזו של הכנסת הכרטיס, באמת הפתרון, הכרטיס הישן, דווקא הוא הכרטיס הטוב ביותר. מבחינת שאר המידע, אולי זה עניין של כסף, אתה יודע. החליפו את זה כמקצצים בזה. בצבע של... רק התאריך כתוב... לא נראה לי שאתה חוסך איזה משהו שאתה עובר מכרטיס הזה לכרטיס הזה. להפך, לא יודע. חברה אחרת. אוקיי. בואו נגיד, יש פה מתנדבת שרוצים לנסות ולצייר כרטיס חדש. תביאו מוכן. פעם שתגיד פעם, תגיד פשוט מור. כן, זה פשוט תורנות. כן, זה המלחמות שלי. אוהב את החזות הלוקית. בבקשה. מה אמרנו הכי חשוב? מה חשוב? אמרנו שהמחיר חשוב. המחיר צריך לחשוב כמה... לפי סדר. לפי הסדר, אז לא יודע, תחשבו מה... המחיר חשוב. הדרך, מאיפה לאיפה. אוקיי. זה חשוב כי גם יעד ומוצא. יכול להיות שיש לי כמה כרטיסים בארנק שקניתי ו... אוקיי. למעשה אני חושב שיכול להיות שאפילו לפני זה, אתם לא מסתכלים על זה אולי, אבל השאלה אם הכרטיס היה בשימוש או לא, זו נקודה מאוד חשובה. כי... נכון. למעשה יכול להיות, לא רק שאני אנסה להשתמש בו בכרטיס שהשתמשתי בו וזה סתם יגזור זמן, יכול להיות שאני זורק אפילו, שיכול להיות שבטעות אני זורק כרטיס חדש, רק כי חשבתי שהוא משומש. אז... אוקיי, אז בעצם המצב של הכרטיס חסר לך עדיין. המצב... אם הוא סינגל או אין ריליישנשיפ. לפעמים זה מופיע פה בתור איזה חותמת קטנה או משהו, לפעמים זה בצד האחורי. בואו נניח שלרגע שיש לנו אפשרות מבחינה טכנולוגית להדפיס את זה בצד הקדמי של הכרטיס. זה המצב. מאוד גם מכיר. וכמה מתוך כמה בכרטיסים פקס להם. כן, בחלק מהמקרים יש לנו עניין של כרטיסייה. השאלה היא אם המידע הזה בכלל חשוב, למה חשוב לי לדעת? שאתה תדע לעקוב כמה נשאר לך. רגע, קודם כל, אם יש לי 12 כרטיסים וזה כרטיס שלי מתוך 12, זה לא מה שאני חייב להשתמש בו ככרטיס השני, אני יכול להשתמש קודם במספר 10 ואחרי זה 7 ואחרי זה 12 ואחרי זה 1, נכון?
אז למה זה חשוב לי בעצם? לביקורת שהוא היה מקבל אותם. כשאני מקבל אותם לראות שקיבלתי 12 אז מה כרטיסים, אתה תעשה עוד חץ בפנים? אוקיי, אז כנראה שהמידע הזה הוא לא מאוד חשוב. זאת אומרת, הוא חשוב לה בהתחלה, אבל אחרי זה... הייתי שם אוקיי. יש לכם הערות בינתיים, הצעות? מה זאת אומרת המצב עבר או לא עבר? אם השתמשת או לא. האם השתמשת בו כבר או לא? תעשה כמו ניקוב נגיד שהמכונה מנקבת. זה המחיר? אוקיי, בסדר. לא נראה טוב בסימן הזה. אמרתי תחנות, זה כיוון אמרתי תחנות מצב, מה עוד חסר לנו? או שלא חסר או לנו? יחותמת או פה במקום אחר, אני לא יודע בדיוק, אוקיי. פה נראיתי יחותמת, עבר או לא עבר, זה מעניין. מה זה? אוקיי. מלמעלה. וזהו, פתאום. אוקיי, יופי. בואו נעבור על זה רגע, וקודם כל שאלה אם למישהו יש פה הערות, הצעות לשיפור, להגיד לנזיים מה זה? כרטיס נסיעה. מה זה? אתה באמת צריך להגיד את זה? זה לא טיסה, זה רכבת. לא, בסדר, כאילו, אתה יודע, שיהיה נחמד, רכבת תרשום שזה ישראל. רכבת, כן? אוקיי, אז רכבת ישראל אולי? אני גם הייתי מוסיפה אם זה כרטיס רגיל או כרטיסייה. כן, אבל עוד פעם, השאלה היא, מה המשמעות כרטיסייה? מרגע שקונים אותה, כל כרטיס עומד בפני עצמו, נכון? אין לכרטיס משמעות. אין לו... העובדה שהוא נקנה כחלק מכרטיסייה, תאריך זה הנפקה. לא משנה מעבר לזה אחרי זה. אולי הם עשו את זה בשביל הפקח שבודק, ואז זה הגיוני עם המחיר, נגיד 28 שקלים, אולי זה מחיר לנסיעה מתוך כרטיסייה, אבל אותה נסיעה שזה לא בכרטיסייה, אולי זה יותר. למרות שזה בכיוון... כן, למרות שהאמת ברכבת אין היום הרבה פקחים, בגלל שיש מכונות בכניסה וביציאה, אז צריך הרבה פחות פיקוח בתוך הרכבת. לא, אתה יודע שאתה נותנים מכה לברזל והוא קופץ? תלמד אותי. יש בקר. וגם חשוב אתה לרשום, צבא. אתה שומע? גם חשוב לרשום, לשמור את הכרטיס, כדי שיהיה לו איך לצאת. נכון. אוקיי, זו נקודה חשובה. זה באדום. בסוף את תקועה ברכבת, ישנה שם. אז אני צריך לעשות כאן וכאן. אנשים שלא נוסעים הרבה ברכבת, זה גם היה חכם לכתוב להם באיזה רציף צריך לעלות. אבל יכול להיות שזה טיפה זה- משתנה. כן, זו בעיה. זו בעיה. כן, דרך אגב, ההערה שלך היא קודם כל באופן בסיסי נכונה, זאת אומרת שאנחנו רוצים להגיד לאנשים שישמרו את הכרטיס. העניין שאני חושב שמרגע שנסעת פעמיים ברכבת את כבר יודעת את זה. ואז... בוא נגיד שהם חייבים לכתוב את זה בשביל לכסות מבחינה שלהם, אז הם כן, לא יכולים לעשות את כן, זה, לא לכתוב את כן. זה. וכאן אני עושה יהיה מבוגר, אוקיי. חשוב, בכתב א'. באמת, שפת ב'. אם עבר או לא עבר. אולי להתחשב בתיירים, אני לא יודעת אם קיימת אפשרות כזאת, שתהיה אופציה להדפיס את זה באנגלית. יש לך כמה שפות. מחשב. אני לא יודע אם הכרטיס מדפיס את זה בכמה שפות. שאלה טובה. שאלה ממש טובה, אני לא יודע. אוקיי. טוב, יופי. יש הערות, קודם כל תודה רבה. יש הערות, הצעות לשיפור. רגע, מה אתם... בואו נחשוב טיפה. מבחינת הסדר של החשיבות, אז אמרנו, אוקיי, כיוון הכניסה באמת זה מאוד בולט, זה נכנס בצורה יפה. תחנות. עכשיו, מיקמת את זה כאן מסיבה מסוימת? כן, זה מהמקום, מקור ליד. אוקיי, אבל למען האמת, אם אנחנו מבינים שאין לנו בדיוק מוצא ויעד, שזה לא משנה כל כך, מה? אז לא, אנחנו צריכים להציג את שניהם, אבל לא במובן שאני בכך יוצא מאחד ומגיע לשני, אני יכול גם לעשות את זה הפוך. עכשיו, אנחנו רואים שיש לנו גם אלמנט מאוד גדול של חץ, השאלה איך אנחנו משתמשים בו, אוקיי? הוא קיים שם, זה מאוד טוב שהוא גדול, ועכשיו השאלה היא למשל, מה יותר הגיוני שיופיע בתוך החץ? מה קשור אולי יותר לחץ? אני עושה מרקות. אז יכול להיות באמת שהיעד היה יותר הגיוני שיופיע בחץ, כי החץ הוא מסמל תנועה בעצם, מה?
אוקיי. אמרתי, אם זה יהיה למעלה זה גם כאילו על אותו כיוון. אוקיי, אפשרות אחרת אולי הייתה למקם את ראשון לציון ואת החיפה כאן, כאילו משני הצדדים שלו, כדי לא לרמוז כל כך על מוצא ביד. חותמת אולי, איפה הייתם שמים? על החץ. חותמת של מה? של אם זה שיפוט. חותמת? בקצה החץ. בקצה החץ, אוקיי, זו נקודה מעניינת, זו אפשרות יפה. אני הייתי עושה שהחותמת פשוט עושה איזשהו קו על הראשון לציון חיפה. אוקיי, יכול להיות שזה היה מוחק את זה, או שזה היה, כן? או בקצה, בפינות, שאתה, שיהיה, זה משהו בדרך כלל שמסתכלים עליו, פינות ומשהו מרכזי, או על כנראה שהם לעשות את זה פה. לחורר. אוקיי, אפשר, זה רעיון מאוד יפה, קודם כל, כי... מה? זה מאוד יפה, כי זה בעצם אנחנו פוגעים איכשהו בכרטיס, זה משהו שגם במגע אני יכול להרגיש אותו, אם אני מוציא את זה מהכיס, אני יכול להרגיש שזה כרטיס שהשתמשתי בו, זה יפה. אני חשבתי על אופציה אחרת קצת, אבל עוד פעם, זה ככה די שונה, אם היה לי משהו כזה נגיד, כרטיס שבעצם ברגע שאני מעביר אותו במכונה, יוצא לי מהצד שני רק חצי כרטיס, או משהו כזה, כן? מה? אתה צריך להשתמש בו ביציאה. כן, לא, אני... אתה מעביר אותו פעם אחת, אתה נכנס לרציף, אתה יוצא מהרציף, בתחנת היד נכון, אוקיי, אז יכול להיות שבאמת... יכול להיות שבאמת ביציאה אני יכול להשתמש בו כן, אני יכול לקבל מין חצי כרטיס שהוא שומר בעצם רק בעיקר את המידע הזה. אבל אז כנראה שחצי, היית מגביל את המידע לחצי מהכרטיס, כי מי שצריך את זה בשביל להחזיר הוצאות... כן, לא, אז מראש יכולתי לתכנן מה נשאר בחלק שנשאר אצלי. למשל, יכול להיות שנא לשמור את הכרטיס עצמי הנסיעה, אפשר לשים בחלק שלא נשאר. צריך לחשוב על זה. אוקיי, אבל באמת עבודה מאוד יפה, אז ככה, אוקיי, באמת נתקלנו בעניין מאוד מאוד קטן פה, אבל אני חושב שזה דוגמת תכנון עדיין נחמדה, זאת אומרת שאפילו בכרטיס כזה מצ'וקמק של הרכבת, יש מקום למחשבה, ואנחנו רואים גם איך עיצוב שלפחות היה סביר, הולך ומתקלקל עם הזמן, ואחרי זה משתפר טיפה, אוהד, כן. יש סיכוי שתראה לנו איך אתה היית מצייר את זה? את מה, את הכרטיס? כן. אני חושב שזה לא מאוד שונה ממה שמור עשה. כן? אני חושב שהייתי משנה קצת את הפרטים שם, אבל... סתם כי אנחנו בדרך כלל מדברים וכאילו לא ראינו משהו ממשי ואתה יודע. לא, אז אוקיי, קודם כל אנחנו בשיעורים הבאים נדבר בדיוק על הדברים האלו. תראה, בשביל להגיע באמת לתוצאה אופטימלית זה דבר שצריך לחשוב עליו, אבל לפחות את הכיוון הבסיסי, אני חושב שהכיוון הבסיסי הזה הוא טוב. ודיברתי קצת על איפה למקם את המוצא והיד, ושאלה באמת גם אם אנחנו לוקחים את הכרטיס הנוכחי ומשחקים קצת עם המיקומים שם, או שאנחנו רוצים לחשוב ככה מחוץ לקופסה, ואז, לא יודע, נחתוך את הכרטיס, ננקב אותו, נעשה כל מיני דברים כאלו, שזה, כנראה שזה פתרון יותר טוב, אבל הוא כבר גם יותר בעייתי קצת. טוב, אז אוקיי, אז היה לנו את הכרטיס, עכשיו אנחנו צריכים לעבור במכונה הזו. כן, עכשיו יש... ובעיר רצים אחרי מישהו. מה? מה אתה אומר? מה, בעיה נצחת. דרך אגב, אחת הבעיות שיש פה, אם אתם נוסעים ברכבת, תסתכלו איך, תעמדו פעם, חצי דקה תסתכלו איך אנשים מעבירים את הרב-קו שלהם, ותראו שיש פה בעיה, כי בעצם מה שאמורים לעשות זה להוציא את הכרטיס ולהצמיד אותו למסך הזה, והפעולה הזו היא פעולה מאוד איטית. זאת אומרת, היא גם דורשת איזו תנועה שהיא לא כל כך נוחה, ובסופו של דבר מעכבת, עכשיו תגידו מה, זה עוד שנייה? שטויות, אבל כשיש לחץ ברכבת, כל שנייה כזו בעצם הולכת ובונה את הפקק שנוצר מאחורה, וזה יכול להיות בעייתי. זאת אומרת, אני חושב שהתכנון של היחידה הזו שאליה מצמידים את הרב-קו הוא תכנון בעייתי. גם אין את המסך הזה על כל המעברים. יש רק על חלק, כן. נכון. שהרבה פעמים הם רוצים לקלל את אלה שעוברים כרטיס ותופסים להם את התור. כן, כן. אוקיי, את אומרת שחסרה אולי הנחיה של מי כדאי שיעבור פה ו... אוקיי, זה גם נקודה. אוקיי, מה קורה ברגע שאני עובר את זה? מה הסיפור? לא, אני צריך לדעת לאיזה רציף להגיע, נכון? אוקיי? אז כמו שאמרנו קודם, את אתר אינטרנט ואת האפליקציה, ואגב, יש לנו שירות טלפוני, אני יכול להתקשר למודיעין של הרכבת ולקבל מידע. אז
ואחרי זה את הסיפור של רכישת הכרטיס, אז כן, אז עכשיו יש לנו בעצם עוד מסך, שיש לנו אינטראקציה מסוימת איתו. אינטראקציה די פסיבית, נכון? אני יכול להסתכל על זה, אין לי פה ממש פעולה, אני לא יכול לעשות שום דבר, ואני צריך להחליט עכשיו מה אני עושה, כן? אגב, אם אתם מסתכלים אפילו רק על הדבר הפשוט הזה, יש דברים שהייתם משנים פה, שנראים לכם אולי קצת... כן, הייתי מוסיף עוד כמה זמן הרכבת מגיעה. כמה דקות. יש לך שעה. כל הרווחים האלה בין התחנות ביניים. יפה מאוד, יפה מאוד. אוקיי, בעצם מה אני צריך לעשות עכשיו? אני אומר, אוקיי, רכבת המודיעין מגיעה ב3. מה השעה עכשיו? בשביל זה אני צריך ללכת לפה. יש בדרך כלל את השעון הענק הזה. צריכים אותה כן, אבל פה, כשאני מסתכל בכיוון הזה, הוא לא נמצא, נכון? יש לי כאן שעה, אוקיי, שאני צריך להסתכל בטלפון שלי, רוב האנשים לא מסתובבים שעון, ואז אני צריך לעשות פעולת חישוב. עכשיו זה וזה, אוקיי. אז אתה מונה את הפעולת חישוב, אז זה כמה זמן יפה, נכון. אז זה דבר אחד, זה באמת יפה מאוד. מה עוד אפשר לעשות? מה עוד אפשר לעשות פה? אני חושבת שבנוגע לשעות של הרכבות, צריך לעשות את זה עוד בקנייה של הכרטיס. אם אני לא טועה, לפני הרבה שנים הם היו כותבים מתי הרכבת הבאה ברגע שאתה קונה את הכרטיס לאותו יעד. היום כבר אין את זה. אני חושב שהמכונות האוטומטיות כן עושות את זה. לא עושות את זה? לא? אוקיי, בסדר, כן. לגבי ההערות, הייתי מעיף את זה, כי ממילא תחנות ביניים והערות אומרים אותו הדבר, אבל בשפה אחרת. אוקיי, אז... אז הייתי רושם למשל ויה פשוט בצד אחד. אוקיי, יפה. אז יש פה בעצם בעיה בכותרת של העמודה הזו, זה לא הערות, נכון? זה תרגום. יכול להיות שבמצב מסוים אולי הם לוקחים את כל החלק של האנגלית וכותבים פה משהו כמו, למרות שלא ראיתי כזה דבר פעם. מה זה העמודה הראשונה? מספר הרכבת. זה חשוב. כן, זה חשוב. זה חשוב? בגלל שכשהרכבת לא מגיעה וכל הבעיות שיש עם הרכבות ומוצאים פיצויים, אז אומרים להם איזה מספר רכבת הייתה אמורה להגיע, אבל אתה יודע ככה. ככה זה... לא נורמלי. רגע, ועל הכרטיס זה מופיע? לא מופיע. אבל יש עוד סיבה לזה שזה חשוב. אוקיי. אם אתה צריך להחליף רכבת, אז נגיד הרכבת, היעד הסופי שלה, זה לא יכול להגיד יעד סופי, אבל לא משנה, היעד האחרון זה חיפה. פתרון הסופי, כן. זה חיפה, ואני צריכה להגיע לאן שהוא בדרך. טוב. אז אולי אני לא מכירה את מדינת ישראל, ואני לא יודעת שהרצליה... אבל איך תדעי שזו רכבת מספר 167? כי אם אתה מתכנן את זה באפליקציה, אז הוא אומר לך איפה אתה צריך להחליף רכבת, ואיזה מספר רכבת אתה צריך. אבל כשהרכבת מגיעה לתחנה, איך את יודעת שזו רכבת 167? אז זה מעבב לך ברציף, ואתה יכול לדעת שזאת הרכבת. אבל גם לרכבת כתוב היעד שלה, לא? זאת אומרת, אני חושב שקצת להשתמש במספר של רכבת זה דבר מצחיק אולי, לא? אם אני צריכה להגיע להרצליה, אז לא יהיה לי כתוב הרצליה, יהיה כתוב חיפה. ובדרך, אחת התחנות זה הרצליה. אוקיי. אז... אבל זה לא מראה את כל תחנות הביניים. אוקיי, יש פה נקודה מעניינת. המידע הזה מתחלק? עם הזמן? כן. אוקיי. סוג. מה? סוג רכבת. סוג רכבת. אם זה קומותיים או זה רלוונטי. אני חושב שזה מוסיף רכבות, כי לא הגיוני שנחכה, לא יודע כמה זמן. טוב, זה כבר בעיה שלנו. שעה בין רכבת לחיפה, כאילו. פעם הם היו עושים שם איזה שעה פרברים. כן, בדיוק. כן. יש את הכרוז המפחיד עכשיו ברכבת. טוב, אז רגע, יש לנו את השלטים האלו, נכון? ברגע שאנחנו מתקרבים לרציף יש שלטים כאלו. עכשיו... זה דווקא טוב שזה ימין השמאלה. בחיים לא רואים את השלטים. כן, אוקיי, זה הגיוני, כי פה באמת... זה באוניברסיטה, זה באוניברסיטה, נכון. יש שם... יש באמת עלייה בצד ימין ועלייה בצד שמאל, אבל תשימו לב אגב שהחיצים פה מאוד קטנים. כן, אתם זוכרים שדיברנו פעם על מיפוי, כן? הקשר בין מפסקים ואובייקטים שהם שולטים עליהם, כמו במכונית, השליטה למשל, והמפסקים פה. אוקיי, אז פה המיפוי בעצם נוצר בעצם זה שאני מקרב את השלט הזה ליציאה היא ואת השלט השני ליציאה השנייה. אפשר לשים שלט באמצע שמכווין. שמה? שמכווין. כאילו הם אומרים לך שם רציף אחד, אז אתה מסתכל בשלט האמצעי ואומר... זה חץ. אוקיי, אז... שלט האמצעי רציף אחד. תמרור שמאלי רציף מואר כזה, גם חץ ימין. אוקיי, אז יש לנו אחרי זה את הדבר הזה.
אוקיי? זה די מבלבל לדעתי. זה ממש מבלבל. זאת אומרת, על מה? אני פספסתי ככה כמה מקומות. בגלל זה? כן. למה? מה הבעיה? כי זה נראה כאילו כתוב בציף 2, אמרתי מדהים את הרציף הנכון, אבל זה היה ללכת. אוקיי, עכשיו מכיוון שהחץ יורד למטה זה נראה כאילו מצביע על הרכבות האלו, נכון? זה נראה ישר, נראה כאילו הם שינו את זה מאז. אני לא חושב. אוקיי, עכשיו ברכבת עצמה באמת יש לנו קדימה, אנחנו רואים את היד שלה, אנחנו רואים את זה בצד. מה עוד? יש לנו את הדבר המפלצתי הזה, נכון? בתחנה עצמה, גם כן משהו שיכול לעזור לנו לתכנן את לוחות הזמנים. יש לנו עוד כל מיני, יש לנו מוקד שירות לקוחות. הזכרתם את הכריזה, האמת שזה גם כן נושא מעניין, קודם כל יש ברכבות שבדרך כלל שילוב של כריזה אוטומטית, ואחרי זה יש את הפקחים שצריכים להוסיף קצת איזה נופח אישי לעניין, והם צריכים לחזור על זה עוד פעם, כן, בדיוק. כן, כבר מדברים על פתרונות שקטים. אז... בדיוק. ונקודה נוספת, שמגיעה מתוך הדבר הזה, הכריזה באמת היא רק בעברית ובאנגלית. אין צורך יותר מזה, אני חושב. גם ככה רואה כשמחכים בסדר, אוקיי. עברית ואנגלית, השפות המדוברות. לא, מדוברות בסדר, אבל האמת שהערבית זו גם שפה רשמית במדינה. אבל זה יעודד... אני יוצא קצת לא בסדר, אבל זה יעודד כאילו זה בסדר מבחינתי. זה יעודד אותם לבוא ולנסוע ברכבת. אני חושב שכרגע הם לא נוסעים? פחות. אוקיי, והאמת שבאמת ההערה זה לא במקום. אבל... זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים... האמת שזה קיים לא רק פה, יש במקרים אחרים אתרי אינטרנט, שהם גם כאילו מותאמים לערבית. למשל, אני לא יודע אם אני אגיע לדבר על זה, האתר של ביטוח לאומי, למשל, יש גרסה בעברית וגרסה באנגלית. השבוע גם מי הלקוחות של ביטוח לאומי. הרבה פעמים זה אוכלוסייה ערבית שדווקא מתקשה בקריאה בעברית. מה? לא, שיגיד תודה שכאילו... מי אמר את זה? שיגידו תודה? אני חושב שזה קיים לזה כאילו. מה אתה אומר? טוב, בוא נעצור את זה פה כי אני לא אוהב את ההערות האלו. טוב, בואו נדבר עכשיו על ההבדל בין מוצרים ושירותים. מה ההבדל העקרוני בין מוצרים ושירותים? הרכבת מה זה? זה מוצר או שירות? שירות. זה שירות, נכון? איך אנחנו יודעים שזה שירות? ולא מוצר? כי אתה משתמש בזה. כי מה? כי אני משתמש בזה. זה לא נשאר אצלך בכיס. זה לא נשאר אצלי בכיס, טוב. זאת אומרת, אני לא יכול לשמור את זה? אני לא יכול לשמור את זה, אני לא יכול להחזיק את זה, אני כאילו... זה שירות שאתה מקבל, להגיע מתחנה א' לתחנה ב'. אני מבין שזה שירות. זה לא אייפון, אייפון זה מוצר. אני בדיוק מנסה להבין מה מאפיין מוצר ומה מאפיין שירות. מה ההבדלים ביניהם? אני לא בעלים מה, אולי מוצר זה בשביל... אתה אומר ש... אולי מוצר זה משהו פיזי. כן, אז מוצר זה משהו קודם כל שאני פיזי, כן? אני יכול להחזיק אותו, לגעת בו. שירות בדרך כלל לא. מה עוד? מוצר יכול להיות שלך, שירות זה לא משהו קבוע. כאילו אתה רק משתמש בו. אבל אם יש לי שירות אינטרנט לבית, זה שלי או לא שלי? זה לא שלך, אתה לא... אתה יכול לתת אותו למישהו אחר, את השירות הזה? אוקיי, זו שאלה. מוצר זה משהו שהוא שלך, שירות זה משהו שעושים בשבילך. מוצר זה משהו שהוא שלך, שקנית אותו. אוקיי. ושירות זה משהו שנותנים בשבילך. ואם אתה קונה קפה נגיד בבית קפה? לא, משהו לא... זה מוצר או שירות? זה מוצר. אבל מישהו מכין לי את זה. מי שמביא לך את השירות... זה מסופק משירות. מי שמביא לך את המוצר זה השירות. אז אוקיי, אז קודם כל ברור שיכול להיות שהאזור הזה באמצע הוא אפילו יותר גדול. זאת אומרת, יש לנו שילוב של שירותים ומוצרים, לפעמים אנחנו מסתכלים על הדוגמה של הרכבת, אנחנו רואים ש... אוקיי, הדבר הזה הוא פיזי, כן? לא קיבלתי אותו, אבל פיזי.
הרכבת עצמה היא פיזית, אני יושב בה, יש אובייקטים פיזיים שאני יכול להסתכל עליהם, יש את הכרטיס שדיברנו עליו, נכון, שהוא אובייקט פיזי, אוקיי, אבל הרכבת, די ברור לנו שהרכבת באופן בסיסי זה שירות, שזה לא, לפחות המוצר שם זה משהו נלווה, נכון? אוקיי, אז באמת בדרך כלל מה שדיברנו עליו עד עכשיו בקורס היה יותר סיטואציה כזו. נכון שבן אדם מול מחשב, זה לא יכול להיות מחשב, זה יכול להיות אייפון, אייפד, משהו אחר, אבל בן אדם מול מערכת מידע, מול מערכת ממוחשבת. כשאנחנו מדברים על שירות זה כבר משהו הרבה יותר רחב מזה. אז יש לנו פה גישה למידע דרך סמארטפון וטאבלט ומחשב ודברים כאלה, ואנחנו מדברים למשל גם על דף הפייסבוק של הרכבת, כן? או הטוויטר של הרכבת שלא נמצא בשימוש, ואנחנו מדברים על אנשים, כן? הפקח ברכבת, איש הביטחון ברכבת, הקופאית, המנקים, יש עולם שלם סביב זה. טוב, אז בואו נראה כמה הבדלים. אנחנו לא באמת צריכים להיכנס לפרטים של כולם, אבל כן, מוצר הוא משהו מוחשי, שירות זה משהו שהוא לא מוחשי, שירות בדרך כלל גם לא אחיד, מוצר הוא משהו הרבה יותר אחיד. אני קונה, לא יודע, פולקסווגן גולף, אז כל מי שיקנה את המכונית הזו, יהיה לו אותו דבר. יהיה לו בדיוק אותו דבר. הקפה נגיד שאני אקבל בבית קפה יכול לצאת שונה קצת כל פעם, כי יש שם חלק של שירות. מוצר אפשר להחזיר, שירות אי אפשר להחזיר ממש, באמת עניין של בעלות, אני יכול להיות בעלים של מוצר, אבל בשירות אני לא יכול להיות הבעלים של השירות, המוצר לא תמיד אני הבעלים שלו, אני סוחר רכב, כן, או משהו כזה. מוצר אפשר לאגור, שירות קשה לאגור, איך אני אוגר כספק שירות או כלקוח, איך אני אוגר נסיעות ברכבת, אני לא יכול לעשות את זה, או אינטרנט, אני יכול לאגור אינטרנט בבית שלי? לא? לא יודע, אולי יש איזה דרך לעשות את זה, כנראה שלא. מעורבות של לקוח במוצר בדרך כלל, או שהיא לא קיימת בכלל, נגיד במכונית שאני קונה, אין לי שום מעורבות. אני יכול אולי להגדיר שאני רוצה את זה בצבע מסוים, או עם כל מיני תוספות ואבזור וזה, אבל בשירות זה משהו שהוא הרבה פחות בדרך כלל, זו הרבה פעמים גם בעיה. מוצר, אפשר להפריד אותו הרבה פעמים מהיצרן שלו, אם אני קונה בקבוק מים, אני יכול להפריד אותו מהיצרן, שירות, איך בדיוק אני מפריד בין מי שמספק לי את השירות והשירות עצמו. זה בעייתי, כן, במוצר הלקוח הוא פסיבי, בשירות הוא אקטיבי, רוב המקרים שאנחנו מקבלים שירות אנחנו לא פסיביים, נכון? איזה שירות אנחנו מקבלים שאנחנו לגמרי פסיביים? שירות שהוא כיסא מסאז'. יופי, טובה, נכון. למרות שגם כן, אתה יכול להגיד לוחץ לי פה, כואב לי שם, כן? כיסא מסאז', כן, אוקיי. שיננית אולי. למה אין שיננן? שיננן והגנן. טוב, אז כן, אבל ברוב המקרים שאנחנו, אם אני מגיע לרופא המשפחה לקבל שירות, אז אני מספר לו מה כואב לי, איפה לוחץ לי וכל מיני דברים כאלה, והשירות הוא משהו שהוא בעצם נוצר עם מעורבות של אני לא מאמין, כתבתי פה צריכה בחץ, טוב, כן, זה לא צריכה כזו, אבל גילי הצריכה, אז במוצר הם באמת, הייצור, כן, זה כל כך נורא, נכון? אני חייב לתקן את זה. למה אתם עושים לבעיה? לא, אני לא רוצה שזה יישאר. כן, אני חושב. מעולה. יופי, אז כאן אנחנו באמת, כן, את הבקבוק הזה מייצרים במקום אחד, אני שותה אותו במקום אחר, שירות באמת קשה להפריד את הדברים. עכשיו בואו נראה דוגמאות של שילוב של מוצרים ושירותים. אוקיי, אז ניקח את האייפוד, אייפון, כן, הייתי מתי זה הגיע.
איזה מגזים אתם. אוקיי, אז ניקח שילוב של מוצר ושירות, במקרה הזה נגיד אייפוד או אייפון והאייטיונס, אז מה יש לנו כאן בעצם שירות, מוצר, יש לנו, אוקיי, אז אחד הדברים באמת המאוד חכמים שאפל עשו פה, הם שילבו מוצר עם שירות, כי היו נגני MP3 לפני זה, אבל השירות שמאפשר לי לרכוש שירים ולהביא אותם בצורה מאוד חלקה למכשיר שלי, זה משהו שעובד מאוד טוב ביחד, ואגב, הוא מתרחש גם מאחורה, זאת אומרת, הוא מאפשר לתעשייה למכור שירים, וכן, זאת אומרת, זה לא רק החלק של אייטיונס, זה גם מה שנמצא מאחורה, כן? הממשק בעצם לספקים של התוכן. גם זה שילוב של מוצר ושירות, נכון? מישהו יש טענה לזה? כן, יש לי, זה קטלני. עם צ'יפ, אז יש לי מוצר פיזי, אני יכול להחזיק אותו, אני נועל אותו, ועוד מוצר פיזי שאני משתמש בו זה נגיד הסמארטפון שלי, ומה קורה פה בעצם, איך זה עובד? זה מסתנכרן לאתר של נייק, וככה אתה יודע כמה רצת, כן, אז אני יכול לראות יש שיפור, אין שיפור. אני יכול לראות את זה באתר, אני יכול לראות את זה גם בסמארטפון, אם אני לא טועה. כן, אז עוד פעם, שילוב של מוצר ושירות. טוב, אז כמה מאפיינים של שירות שאנחנו כבר ראינו, אנחנו מבינים שזה בדרך כלל פעילות, ואנחנו לא מדברים על אובייקט, כן, למרות שוב שיש שירות שמערב בתוכו גם אובייקטים, אבל שירות טהור הוא רק פעילות ולא אובייקט. אנחנו לא יכולים לגעת, כן, זה משהו שהוא, משהו טנג'יבל, זה משהו שאפשר לגעת בו, זה הפוך מזה, כן. זו נקודה, היא מופיעה ככה איפשהו באמצע, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. בעצם המשמעות שלה היא כזו, תחשבו רגע מתי שמתם לב שאתם מקבלים שירות בדרך כלל. מתי בהרבה מקרים אנחנו שמים לב לאיכות השירות שאנחנו מקבלים? מתי? אבל מה גורם לך לשים לב לזה? שיש בעיה. אוקיי? האינטרנט שלי זורם הביתה בכיף כל השנה, יום אחד יש תקלה. כל השנה הזו לא חשבתי על זה כמעט בכלל, זה לא עניין אותי, אני גולש באינטרנט, אני עושה כל מיני דברים, שולח מיילים, ברגע שיש תקלה, זה הרגע שבו השירות מעניין אותי, והאיכות שלו מאוד מעניינת אותי, ואז בעצם מה המשמעות של זה, שמה רלוונטי בשירות באותו רגע? של עובד האינטרנט. כן, זאת אומרת שהשירות לקוחות בעצם, כחלק מתוך השירות הכללי, הופך להיות משהו מאוד רלוונטי. תוך כמה זמן מתקנים לי את הבעיה, מה מידת האדיבות והמקצועיות של האנשים וכו'. חלק מהפתרון לבעיה הזו שקשה ללקוחות לראות את השירות, כי אמרנו שהוא פעילות ולא אובייקט, זה להשתמש במה שנקרא physical evidence. זה דברים שהם מזכירים לנו שאנחנו מקבלים שירות. אוקיי, אז איפה אתם מכירים את זה? מה זה? נגיד, אתה מגיע לבית קפה, לארומה, אוקיי? אז יש את העיצוב של המקום. כן, קסטרו יש לה נגיד ריח שלהם בחנות. אוקיי, זאת אומרת, יש דברים שגורמים לך להיזכר בעצם שאתה מקבל שירות. זה יכול להיות מדים של... אני חושב שבחו"ל זה יותר נפוץ, נגיד פדקס או משהו כזה. כן. וכולי, כן. גם ארומה, יש להם את העיצוב הזה עם החום מוחזר הזה, והכחול, האדום והשחור. מחצי חינם. ארומה, כל הרסניף ארומה זה החום המוחזר הזה, השחור. רצית להגיד משהו? יש לך דוגמה, אוקיי. כשאני למשל מעביר שיעורים פרטיים, אז לתלמידה שלי נשארת ניירת שזה מה שעשינו במהלך השיעור. אוקיי, יפה. יפה מאוד. כן, אוקיי. דוגמאות עכשיו, אתם יכולים לחשוב רגע על דוגמאות של שירות שהוא מאוד מוחשי, ואולי כולל בתוכו גם מוצרים, לעומת שירות שהוא לגמרי לא מוחשי, כן? שהוא לגמרי באוויר. שירות לא מוחשי?
שירות לא מוחשי? כן, איזה דוגמה של שירות אתה יכול לתת לי שהוא לא מוחשי? רגע, איך קוראים לך? ארקדי. ארקדי. אז ארקדי נתן דוגמה, שאומר, נגיד שלא היית משאיר דפים, אז מידה מסוימת, כן, זה לא מוחשי. דיברת, היא שמעה, היא למדה, אוקיי, אז, ולא נשאר כלום. אז גם שירות בטלפון. גם שירות בטלפון וזה. אוקיי, אז בואו נראה באמת את הדוגמאות, כן, אז יש לנו באמת אזור של מוצר בלבד, מלח, סוכר, לא יודע, אין פה שירות, זה מוצר, אנחנו מרגישים אותו, ושתייה, חומרי ניקוי, פה אנחנו מגיעים לאזור שיש לנו מוצר עם שירות מינימלי, גם כאן, זאת אומרת, קניתם את המכונית, עדיין יש עניין של שירות. אתם צריכים לטפל במכונית, איך נראה מוסך שירות, כמה אנשים מדיבים שם, אבל זה חלק קטן יחסית. יש לנו דברים שהם, כן, כמו בדוגמה של הבית קפה, מקדונלדס וכולי, שזה די שווה, זאת אומרת, ברור שאנחנו באים לאכול, אבל השירות מסביב, איך מגישים לנו את האוכל, המלצרים, המהירות של זה, הניקיון, כל הדברים האלה הם גם כן מאוד רלוונטיים. כאן אנחנו מגיעים למקרים של שירות עם מוצרים מינימליים. תחשבו על חברת תעופה, כן, אולי עוד מעט נראה את הדוגמה הזאת, איזה מוצרים יש להם בחברת תעופה? עם איזה... ארוחה, אוקיי. אפילו כרטיס טיסה כבר אין היום, נכון? פעם אנשים שומרים את זה ככה שלא ילך לאיבוד. קאווה. מה? קפה, אוקיי, אז אוכל במהלך הטיסה, מה עוד? איזה מוצרים יש להם? יש להם גם מוצרים שהם מוכרים, חלק מהחסר. בסדר, אוקיי. די מעט. מקומות הוראה, וכמובן במקומות. משהו כמו טיפול פסיכולוגי, זה לגמרי שירות. אין פה איזה מוצר אני יוצא עם שירות מטיפול פסיכולוגי? לא יודע. אוקיי. כן, אז איך אנחנו מתמודדים עם משהו שהוא לא מוחשי באמת? אז אוקיי, אז כל למשל את פדקס, הנושא של מיתוג פה מאוד רלוונטי, כי באמת, איך אני הופך את השירות הזה למשהו מוחשי? מגיע לבן אדם, לוקח חבילה, אם מגיע לצד שני, זהו, מרגע שיוצא עם החבילה שלי אני לא רואה את זה יותר, זה לא קיים יותר. אז מעבר לכל הדברים שהם עושים פה, יש להם גם אפליקציה. מה אני יכול לראות באפליקציה? איפה נמצא המוצר? כן, אז מה זה עושה בעצם? זה שירות. זה הופך את השירות למשהו הרבה יותר מוחשי, אוקיי? אני יכול ממש לראות בכל רגע נתון איפה נמצא המוצר שלי, למה זה עוד תורם דרך אגב? מה ידע מה קורה המוצר? מה זה, איזה תחושה זה נותן לך כלפי החברה הזו? אמינות, שקיפות, זאת אומרת, אם נגיד, נכנס רגע לראש שלך, אתה אומר, או שלי, אנחנו אומרים, הם כל כך בטוחים שהשירות שלהם טוב, שאני יכול לראות בכל רגע איפה נמצאת חבילה שלהם, לא מסתירים, זה לא שזה עכשיו שוכב באיזה מחסן שבוע, ואז, כן, אני ממש יכול לראות את ההתקדמות של זה. איפה מפדקס? דרך אגב, זה גם לא רק בפדקס, נכון? יש, איפה זה? בדומינו'ס פיצה, אני יכול לראות את ה... אפליקציה שלהם. כן, אוקיי. ב-UPS. גם בדואר ישראל. כן, אמרנו ששירות הוא משהו שהוא לא אחיד, נכון? אפילו יש סניף מסוים של רשת בתי קפה ששם תקבלו אולי קפה קצת יותר טוב, שירות יותר טוב וכולי, והמשמעות היא באמת שצריך מאוד להשקיע בזה, בשמירה על אחידות, כי באופן בסיסי השירות הוא משהו מאוד לא אחיד. אמרנו שהשירות, קשה מאוד להפריד אותו, להפריד בין הייצור של השירות לצריכה שלו, וגם בין השירות לבין נותן השירות. והדבר הזה בעצם אומר שאנחנו כלקוח נמצאים בסיטואציה שבה מקבלים את השירות, ולכן ההתייחסות אלינו כאל לקוח היא דבר מאוד משמעותי. אוקיי, לא יודע אם אני רוצה להיכנס לכל הדברים האלו. כן, מה שאפשר לראות כאן זה עוד כמה דברים שאפשר לעשות בעצם כדי לתרום לזה
או להתמודד עם העובדה שהשירות מסופק יחד עם הצריכה שלו וכל המשמעויות שקשורות לזה. אוקיי, אמרנו שאת רוב השירותים אי אפשר לאחסן לפני שימוש, ויכולה להיות פה בעיה משמעותית של ניהול היצע וביקוש. אנחנו מכירים את זה בהרבה מקומות, כן? אפילו סתם תור מאוד גדול במסעדה, זה משהו שקשה... קופיקס. כן, קשה באמת לארגן את זה מראש, בניגוד למוצרים שאפשר יותר לחזות, גם בשירות אפשר לחזות במידה מסוימת, כן? אבל אי אפשר, במוצרים לפחות אפשר לשמור את זה סטוק, כן? בשירות אי אפשר לעשות את זה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לדבר על עוד משהו שמידה מסוימת אפילו מתלבט קצת איך להסביר את זה. אוקיי, בואו ניקח דוגמה. נגיד שאתם עכשיו רוצים לארגן יום הולדת לאחיין שלכם, כן? צריך רגע להתאים את זה מבחינת הגיל, כן? הורים רוצים לארגן יום הולדת לבן שלהם, והם צריכים עוגת יום הולדת, נכון? אז אם הם מתחילים במצרכים, כן? ברמה הכי בסיסית, אז מה הם צריכים לעשות בשביל להכין עוגת יום הולדת? צבעונית. מה? צבעונית. כן, אבל... קמח, ביצים. כן, הולכים למכולת, לסופר, קונים קמח, ביצים, שוקולד וזה וזה, אופים את העוגה בבית. מה זה מוצר אם אנחנו עוברים שלב אחד הלאה? כבר שהוא בתוך התבנית. זה נגיד ללכת לסופר ולקנות את העוגות המפוארות האלה עם הדובדבנים למעלה, נכון? או משהו כזה, או בקונדיטוריה, לא משנה איפה. זה מוצר. מה זה שירות? זה מי שמכין את זה, לא? דברים נלווים אולי, לא. אוקיי, אז בעצם אנחנו מתקדמים קצת מעבר אתה לזה. לוקח את המתכון, נגיד. אוקיי, אבל נגיד שזה מוצר פלוס, אוקיי? זאת אומרת שזה למשל, נגיד ללכת לאיזה קונדיטורית ולבקש שתכין לנו עוגה מיוחדת, ללכת לאיזשהו מקום ולבקש שידפיסו לנו תמונה על העוגה כזאת, אם יש תמונות אכילות כאלו, אז זה יהיה שירות במקרה הזה. עכשיו, הטענה היא שיש עוד שלב מעבר לזה, שזה בכלל שלב של חוויה. אז מה יהיה השלב של חוויה פה ביום הולדת? מה? הנר הזה שמסתובב ועושה מוזיקה עד שבועיים עד שהוא נחווה. אבל אפשר אפילו עוד יותר, אתם לוקחים איזה ליצן ליום הולדת, והוא ככה על הדרך מכניס את העוגה ככה פנימה לתוך כל החבילה הזו. והטענה היא בעצם שבהרבה מקרים, השלב הבא אולי של שירות או ההתייחסות לשירות הוא החלק של החוויה בשירות. אז הנה בואו ניקח נגיד את הדוגמה הזו כאן, אם אתם עכשיו רוצים להכין קפה בבית, אתם יכולים לקנות חולים ולקלוט אותם בעצמכם, אפשר לעשות את זה, חולים ירוקים כאלו, וכמה יעלה לכם כוס קפה, איזה סנט אחד, 2 סנט, כלום, נכון? אתם טוחנים את זה לבד, את הקפה, מכינים קפה בבית, שום דבר. אופציה שנייה, לקנות קפה מוכן, קפה נמס או משהו, או קפסולות או לא משנה מה, פה כבר המחיר גדל בצורה מאוד משמעותית, ממש בסדר גודל, כן? אופציה הבאה, כן, אז זה גודס, זה מוצר, היה לנו מצרך, זה מוצר, מה זה שירות? זה ללכת לקפיטריה פה באיזשהו מקום לקנות כוס קפה, כן? הקפה של, לא יודע מה, דניס, לא משנה מי, סתם קפה, כן? ומכאן בעצם השלב הבא זה שלב של חוויה, נכון? למה? כי... לוקח הביתה, יש לך... כי מה יש לי בסטארבקס? שומר חימום. יש לי הרבה דברים, יש לי את הווי-פיי, יש לי את האווירה, יש לנו את החבר'ה המגניבים שיושבים שם, יש את המוזיקה הנחמדה ברקע, זאת אומרת, אני משלם... אבל מה ההבדל בין שירות לחוויה? שפה אתה מקבל שירות כמו שדיברנו עליו. הם מכינים לך. במקרה הזה זה שירות שכולל גם מוצר, אוקיי? אבל יש לזה עם פלסטיק. אבל שירות שמישהו מכין לך את הקפה, מגיש לך אותו. או אחד המרכיבים המשמעותיים שגורמים למחיר לעלות בצורה כל כך משמעותית, זה הדברים שהם מעבר בכלל לשירות הפשוט שאתה מקבל, שזה יכול להיות העיצוב היפה של המקום, שזה המוזיקה שיש לך ברקע, שזה אולי שירות אדיב במיוחד, זאת אומרת דברים שהופכים את השירות למשהו שאתה מוכן לשלם אקסטרה בשבילו.
טוב, נראה לי שעכשיו זמן טוב לעבור להפסקה, ואחרי זה נדבר על עקרונות, מושגים וכלים של סרוויס דיזיין. 3:20